באילוסטרייטור ניתן לעבוד עם מסכות כאשר רוצים בעצם להכניס גרפיקה לתוך צורה, לדוגמה אם אני רוצה לעשות מדבקה עגולה או משהו כזה, אבל לעבוד בתוך מסכה יכול להיות מסורבל, אז אני רוצה לתת טיפ מסוים. בואו נעשה משהו ממש ממש פשוט, אני אקח רגע את העיפרון ואני אצייר פה משהו כזה, נגיד זה יהיה כמו סוג של אגם או משהו כזה או ים, ואני אזרוק פה עוד איזה כמה צורות, ככה אחת מעל השנייה, אחת מתחת לשנייה, בגוונים שונים של כחול. אוקיי, נגיד משהו כזה, וניצור פה לדוגמה עוד איזשהו רקע כללי לכל הסיפור הזה, דוגמה שיהיה קטמטם. עכשיו אני רוצה להכניס את כל הדבר הזה לעיגול, אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול ליצור עיגול מעל, לסמן הכל, ואז לעשות לחצן ימני ו-make clipping mask, זה בעצם יכניס את כל הגרפיקה בפנים, ועכשיו אני יכול בעצם להזיז את כל הדבר הזה ביחד, אבל אם אני רוצה לבצע שינוי, אני צריך לקחת את החץ הלבן, לסמן את הגרפיקה הספציפית ואז להזיז אותה, או לקחת את החץ השחור, לעשות דאבל קליק ואז להזיז את זה, ולהיזהר שאני לא אזיז בטעות את המסכה. אז יש עוד כמה טיפים שאפשר לעשות את זה. קודם כל לשחרר את המסכה, לחצן ימני, release clipping mask, זה עיגול, בוא נעשה אותו רגע שחור. אז אני חושב שזה נחמד להשתמש פה בשכבות, אז אני אצור שכבה חדשה, אני אקח את הנקודה הזאת ונזרוק אותה למעלה, זה בעצם יעביר את העיגול למעלה, ונעשה דבר כזה, אני אצור פה תיבה גדולה שתהיה על כל הקנבס, נעשה את הצהובה, אני אקח את העיגול, אקח את התיבה הצהובה ואני אעשה לזה מינוס פונט, בעצם העיגול השחור יחתוך מהתיבה הצהובה. עכשיו אני אעשה אותה לבנה ואני אנעל את זה, ומה שיש לנו בעצם זה תיבה מאוד גדולה והיא חלולה וכל הגרפיקה נמצאת פה מתחת, ואני יכול להמשיך להזיז עכשיו דברים בלי שאני אצטרך להשתמש בקליפי מסק או בכל מיני דברים כאלה, וזה די נחמד. עכשיו אפשר ליצור גם קליפי מסק על ידי שכבות אם ממש בא לכם, פשוט עוד פעם זה משהו שיכול להיות טיפה מסורבל, בוא נעיף רגע את השכבה העליונה. אז אני צריך להתחיל בכך שאין לי פה גרפיקה בכלל כדי שהדברים האלה יעבדו כמו שצריך, אז אני אעשה לזה רגע קאט כדי שזה יהיה נקי. אני אצור פה עיגול, בוא נמרכז אותו, שימו לב שבשביל המרכוז align to artboard ואז מרכוז. עכשיו לסמן פה את כל השכבה, לגשת פה לתפריט ועשות make clipping mask. עכשיו לפתוח את זה וחשוב מאוד לנעול כדי שהיא לא תזוז, רק את האלמנט הזה. עכשיו אני אסביג חזרה את הגרפיקה, Ctrl F, ותוכלו להיות שזה מתקיים בעצם בתוך העיגול הזה, והעיגול לא יכול לזוז. אז זו עוד אפשרות, החיסרון של זה שאם עכשיו אני רוצה להעביר את הגרפיקה הזאת לאנשהו, אז זה בעיה כי זה זז כך, אז צריך להתחיל לפרק פה הכל בעצם, לשחרר פה את הנעילה, לסמן את הדבר הזה, לעשות פה את האפשרות של לשחרר את הקליפי מסק, שימו לב השכבה חייבת מסומנת, release קליפי מסק, העיגול השתחרר, הנה הוא פה, פשוט הוא בלתי נראה, ואז צריך להעביר אותו קדימה, לסמן הכל, לעשות מי קליפי מסק עוד פעם, כאילו יש פה עוד כמה תהליכים, אבל זה אפשרות. זה כל הטריקים שרציתי להראות לכם אם אתם רוצים לעבוד על צורה מיוחדת ולערוך את הגרפיקה שבפנים, אלה כל השיטות שלי.